מתי פתחת? למה? מה? למה פתחת? חכה בואו, חכה פה עדיין, אין אקספיל. הנה, יש אקספיל, יש אקספיל. אז פרסס, פרסס. פרסס, פרסס. רון, גמרת אותנו, רון. מתי אתה נגמר לך השאדו? אל תדאג. Everything is under control. אתה רואה את המסוק? יש מסוק? דוק למסוק, דוק למסוק, דוק למסוק, דוק למסוק. בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. אוי רגע, למה זה לא מתאפס הקאונטדאון? לו! טוב, זה הכל טוב, הכל טוב. אוו. כנס! לא, אפיק! לא, אני מת, זהו, ג'י ג'י. כנס, כנס, כנס! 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 אני בתוך הטיאס! אני בתוך הטיאס! הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב! אני בתוך הטיאס! למה זה לא ממריא, אחי? אומייגאד, מה אני חווה? מה אתה מטומטם?! לא... לא, קפצתי גם! קפצת מאמין לך, יא בוט! איזה בוט! אתה לא אמיתי. רגע, יזוז. מה זה הדבר הזה? אוי, איזה גנוב אתה, הרגת אותי מצחוק. אני שומר את זה, אחי.